רוצה עוד תה? תודה. איפה מצאת את זה? דברים של אבא. לא יודעת מי זה? תניחי לזה. נראה די קרובים. הילד, תניחי לזה. מה זה, מין סידור כזה מנחם? תניחי לזה. למה לא סיפרת לי? לא הכל קשור אלייך. יפה שלי, אנחנו מדור אחר. איך בן אדם יכול לחיות ככה בשקט? אבא שלך לא חי בשקט. להפך, כשהוא אמר לי, נתתי לו את כל החופש שיש. מצאתי אותו בפייסבוק. את מה? את קריסטיאן, מצאתי אותו בפייסבוק. הילד. מה, הוא היה חלק מהחיים של אבא, לא? שטויות. תשתגעת. אמא, אני מבינה שלא סיפרתם לנו את זה אז, אבל עכשיו אין בדיוק מה להסתיר. זה היה בינינו. וככה הוא היה רוצה שזה יישאר. הוא מגיע לתל אביב, אמרתי לו מתי התאריך של ה-30 של אבא. שאם הוא רוצה שיבוא. של מה זה טוב? את תשתגעת. מה זה הג'וק הזה? אין לו מה לעשות בקבר. בטח לא ב-30 ובטח לא כשאני שם. בא רק לכמה ימים. אז שיבוא לקבר כשאני לא שם. אספלט כחול מלמטה, עיני נשים נוגות, נוגות אומרות לערב למבטה.